כן, שלום וצהריים טובים לכם, יום הזיכרון לשואה ולגבורה השנה. אנחנו זוכרים בצורה קצת שונה, בלי להגיע לטקסים, בלי לבקר ניצולים, מנסים לשמוע את הסיפורים והעדויות באמצעים דיגיטליים ולהנציח את זכר הקורבנות. אנחנו כאן במשדר מיוחד עד השעה 3, ננסה לשמוע את הסיפורים, העדויות, וגם להביא את הפרויקטים החשובים שנעשים למען הנצחת השואה. ואני רוצה לומר שלום ליעל רוזן, מנהלת תוכניות בינלאומיות במוזיאון העם היהודי בבית התפוצות. שלום, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים, שלום. אז את באמת מנהלת את פרויקט זיכרון בסלון השנה בשיתוף הלל באוניברסיטת תל אביב ואגודת הסטודנטים של האוניברסיטה. החלטתם בעצם להתחיל באיזשהו פרויקט במטרה להביא את אותן עדויות גם לסטודנטים ברחבי העולם. נכון מאוד. אנחנו מאוד לאורך השנים, בשש שנים האחרונות, אנחנו בעצם עושים מפגשי זיכרון בסלון בתוך המוזיאון, עם קהל סטודנטיאלי מהארץ ומחול, וגם העולם בקהל הרחב. באמת עבור רבים מהם, זו פעם ראשונה שהם עושים, שהם שומעים עדות ופוגשים שורד שואה. והשנה גם כן קיימנו מספר מפגשים במקביל, והפעם כמובן במרחב הדיגיטלי, ובאמת התרבו אלינו מכל העולם. סן פרנסיסקו ופריז וברלין, הודו, סין, בגילאים שונים, יושבים בחולצות הלבנות, בסלונים של כל אחד, ושומעים מספר עדויות במקביל. כן, אז באמת אתמול בערב כבר התחלתם את, את אותו זיכרון בסלון? נכון, אתמול היו לנו מעל 1,000 משתתפים במפגשי הזום המקבילים. פגשנו את אברהם רוט, שסיפר על ילדותו בהולנד, שגם למד עם אנה פרנק. פגשנו את פרופסור ברכה רגר, שהיא צברית וכילדה שרדה את השואה לקראת ביקור משפחתי בפולין, וגם את אריה פינסקר מרומניה ששרד את אושוויץ. כאשר פה באמת אנחנו במוזיאון, אנחנו אומרים שאנחנו חלק מהסיפור. לכל אחד יש סיפור אישי, ואנחנו חלק מסיפור שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו. Okay. וכאן באמת שזרנו בין הסיפורים, ואפשרות לשאול שאלות שונות. כן, אני אשאל בהזדמנות הזו גם אם יש לנו איזשהו קטע להראות מתוך אותו זיכרון בסלון בזמן שאת מדברת, ומה התוכנית להיום, מה אתם הולכים לעשות היום בהמשך היום? אז באמת השידורים אתמול ממשיכים להיות במרחב הדיגיטלי. אנחנו גם, יש לנו מאגר סיפורי מורשת של בית התפוצות, שככה ככה גם פגשנו את אברהם רוט לראשונה דרך תוכנית הקשר הרב דורי, והסיפורים האלו גם שמים דגש על סיפורים של שורדי שואה מהמדינות השונות. אוקיי, יעל רוזן, מנהלת תוכניות בינלאומיות במוזיאון העם היהודי בבית התפוצות, תודה רבה לך. תודה רבה. כן, אני גם אוכל להגיד, אם אפשר ברעיונות הבאים גם לשמוע את הרעיון, פשוט באוזנייה ולא כאן באולפן, אני יודע מראש, אני אומר שלום לאורחים שלנו, גלעד וינר, מנכ"ל הקונגרס הישראלי, ורון לרמן, שותף למיזם של הקונגרס הישראלי, בעצם חרדים וחילונים זוכרים יחד. אז נתחיל אולי איתך, גלעד, אם תוכל לספר לנו קצת על המיזם הזה, או לפני שתספר לנו על המיזם, ספר לנו מה זה הקונגרס הישראלי. אז הקונגרס הישראלי הוא מיזם משותף לאוניברסיטת בר אילן ולקרן מנומדין, שבראשה עומד איש העסקים חיים טייב, שהמטרה של המיזם הזה הוא בעצם לסייע לחברה הישראלית להתמודד עם האתגרים והמחלוקות שקיימות בחברה. אנחנו עושים את זה בדרכים של גישור, יישוב סכסוכים, בעצם לוקחים ידע וכלים שגם מגיעים מהאקדמיה וגם מהפרקטיקה, ומנסים דרכם לסייע באמת להתמודד עם אותם אזורי מחלוקת שמאתגרים את החברה הישראלית ומאתגרים את עתידה גם. ואנחנו רואים שבאמת אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאתגרת מהבחינה הזאת, בין מגזרים שונים, בין השבטים השונים אם תרצי, שבאמת החברה הישראלית מתקשה להתמודד עם האתגר הזה, לא רק שהוא אתגר בריאותי, אלא הוא גם הופך להיות אתגר חברתי יותר ויותר ככל שהימים נוקפים. והשנה בעצם החלטתם להתמקד באיך מקרבים בין הקצוות השונים בחברה? אז אנחנו בעצם פעילים לאורך כל השנה, אנחנו פועלים בתחומים שונים, ביחסים בין קהילות דתיות,
בין יהודים וערבים, בין ישראל לתפוצות. אנחנו עוסקים בכל התחומים האלה לאורך השנה. אנחנו עכשיו, ספציפית, בתקופה האחרונה, גם מגדילים את הפעילות הדיגיטלית שלנו מטבע הדברים. אנחנו, כשאנחנו רוצים לחבר בין חלקי החברה, ואין מרחב ציבורי שמאפשר לעשות את זה, אנחנו צריכים להיות יותר ויותר נוכחים במרחבים הדיגיטליים. וכך גם עשינו בפעילות שלנו לקראת יום השואה, שבעצם מטרתה היא לשאול, דבר ראשון, האם יש בזכר השואה משהו שגם יכול לשמש כגורם שמאחד. אנחנו יודעים שלא משנה את מי שואלים, ברור שהשואה היא אירוע שממנו צריך ללמוד וכמובן לזכור אותו. והשאלה היא אם הזיכרון הזה הוא משהו שיכול גם לשמש כגורם מאחד לא רק ביום עצמו. אנחנו רואים גם שהדבר הזה, השפה השונה שאם תרצי, שכל מגזר מדבר, היא מאתגרת אותנו ביום-יום, אבל היא גם מאתגרת כשאנחנו ניגשים לזכור את יום השואה. כן. לכל מגזר, ואני מקווה שאולי גם נצליח להעלות את חברינו הנצורים בבני ברק, לכל מגזר יש סיפור אחר שהוא מספר בשואה. במגזר החרדי יש סיפור מסוים שהוא מבוסס על השקפת עולם תיאולוגית, אמונית, וגם הלקחים המעשיים של היום הם כאלו, כן. נובעים מכך. על כמה חשוב לשמור על, נכון, על האלמנטים הדתיים הללו בחיים שלנו. וכנ"ל אבל גם למגזרים אחרים, חילוני, דתי, ואפילו כאלה שאינם יהודים, גם הם כולם, יש להם סיפור שהם מספרים סביב האירוע הזה. כן. אז זה מה שאנחנו קודם כל לקחנו לעצמנו למשימה. באמת הפעילות שנוכל, אני מניח, להרחיב עליה, היא כזו שמאפשרת להשתמש במרחב הדיגיטלי, ולהביא אנשים יחדיו בזום, ולתת להם, קודם כל, לחלוק את החוויה, לספר את הזיכרון, ודרך החשיפה הזאת אולי גם לייצר איזשהו סיפור משותף. אז רון, בוא באמת ספר לי חברה עליך החוויה, מה עשיתם בפועל? אז אנחנו פועלים בעצם במועצת ההסכמות הזאת שבנינו, ביחד עם פלוגתה, עם הקונגרס הישראלי, במפגשים דו-שבועיים גם עוד לפני תקופת הקורונה, שאז, במיוחד בירושלים, היה חשוב לנו לדון על אותם נושאים שבמחלוקת. יש מתח גדול מאוד וגם שנאה אפילו לפעמים, בין חילונים לדתיים לאומיים לחרדים בירושלים, בגלל הוויכוחים שהרבה פעמים נובעים מאי-הבנות. אגב, ראינו את זה בתקופה האחרונה עם התפרצות הקורונה בבני ברק, שהשימו את הקהילה החרדית באלו האשמות. בדיוק, היה מתח מאוד גדול בהתפרצות הקורונה. החילונים אמרו, החרדים לא שומרים על ההנחיות ומדביקים אותנו. החרדים אמרו, החילונים מסתכלים עלינו בגזענות ונוצרים אותנו בתוך השכונות שלנו ובתוך הערים שלנו. ואנחנו במפגש אחד שכבר עשינו לפני שבועיים, דנו ממש על הדברים האלה. דנו על להבין מה השני מרגיש, למה לאחד חשוב יותר לצאת עם הכלב ולשני תפילה במניין, מבחינת ההנחיות. עכשיו, במפגש שבעצם אנחנו, שהיה אתמול ויהיה היום בקבוצה שלנו, ספציפית חשוב לנו לדבר גם על הזיכרון וגם על הלקחים שיש מהשואה בשני הציבורים האלה שהם שונים לחלוטין. הרבה אנשים חילונים, אני יכול להגיד, כמישהו שגדל בשכונה מובלעת חילונית בירושלים, בית הכרם, פעם ראשונה שפגשתי אנשים חרדיים והכרתי היה בגיל 15, ואני עד היום לא מבין את הרעיון לא לעמוד בצפירה ביום השואה או ביום הזיכרון. אני לא מבין את האמירה שהרבה מהציבור הדתי מאמינים בה, מהציבור החרדי, שהשואה הגיעה כעונש מהתבוללות של העם היהודי באירופה במאה ה-19. ואני חושב שעד שלא מדברים על זה, השנאה והמתח רק מתגברים. כן, נקודה מעניינת. אז בואו באמת נצרף אלינו את יהודה דרורי, מצטרף אלינו בזום מבני ברק. גם אתה שותף למיזם הזה של הקונגרס. יהודה, האם אתה איתנו? כן, איתכם. אוקיי, הוא לא בזום, הוא על קו הטלפון. אנחנו נשמח לשמוע קצת את החוויה האישית שלך. הנה, הוא איתנו. נשמח לשמוע את החוויה האישית שלך מהמפגשים הללו בין חילונים דתיים, חרדים, לרגל יום השואה. כן, אז גם אצלנו, אני אגיד שאני מוביל יחד עם איילה את המועצת הסכמות הגושדנית של הקונגרס בשיתוף הפעולה הזה המיוחד. ואתמול בערב עשינו מפגש עם מיוחד מאוד, באמת על, בהקשר של השואה, לדבר קצת, אני מתחבר למה שרון אמר,
העניין הזה שבו מצד אחד השואה היא לחלוטין אירוע לצערנו, משותף לכולנו, ויחד עם זאת יש איזשהם לפעמים תובנות והבנות ואיזושהי משמעות שואה שונה בין המגזרים, ודיברו על זה אתמול שם קצת, אם אני אציג רגע קצת את הצד החרדי, על שרדנו את השואה, אוקיי, הבנו, אבל למה אנחנו עושים זה, ואם אנחנו לא הולכים ומקיימים מזה עכשיו חיים יהודיים, חיים של שמירת תורה ומצוות, אז כאילו אולי אנחנו מפספסים פה איזה משהו, ואני יודע שזה כאילו שיח ששוב, אם אני אעשה אותו לבד בבית, ואם רוני אעשה אותו לבד בבית, אז כאילו זה שיח שלא מתכתב, אני מאמין באמת כן ביכולת שלנו לשבת ביחד, גם כשקשה, גם כשחולקים, וביחד לנסות להבין את זה ולהעמיק מזה, ומתוך זה באמת גם לצאת למה שאנחנו עושים באמת גם בגוש דן, להוביל לסיפור הזה של ההסכמות, כי נגעת בעניין הזה של הקורונה, ללא ספק, הקורונה, אני כמו שאפשר לראות, יושב מהבית, אגב, אני לא יוצא לא לאולפנים ולא לתפילה במניין, והנושא הזה שבאמת היכולת הזאת להבין רגע מצד אחד את הכאב המשותף של הקורונה, שכולנו אכפת לנו מהחיים שלנו, ויחד עם זאת יש לנו איזה שהן הבנות מסוימות, מה זה אומר מבחינה למשל הציבור חרדי, להתחבר לתקשורת ולמדיה בשביל לקבל מסרים כאלה או אחרים, או מה זה אומר מבחינתם באמת כאילו לוותר על דבר כזה שהוא נקרא תפילה במניין או מקוואות או כל הדברים האלה, וגם אתמול במפגש עלו מאוד, לצד השואה זה היה מפתיע, כי הכותרת הייתה שואה, אבל עלה גם מאוד מאוד הסיפור הזה, הכאבים שהיו שם של... כן, אפשר באמת לראות קטע מתוך המפגש כרגע ברקע. כן, אתמול דיברה שם למשל אישה חרדית מברבק, שסיפרה על איזשהו עובד שבא לבדוק אותה, היה לה חשד לקורונה, והוא בא ובדק אותה בקצת אגרסיביות, והיא אמרה לו, למה אתה עושה את זה? אז הוא אמר לה, כי הדוסית. עכשיו, זה היה, באמת, אני אומר, אני לא מדבר על החרדים שלנו שם, ראית את החילונים, שכנים שלנו, הם פה, הם ממש במרחק שביום יום אנחנו יכולים להיפגש ברחוב, וגם שזה כאילו נראה בני ברק, רמת גן, גבעתיים, ערים שונות, אנחנו כבר ראינו את זה, איך שזה פה ממש נוגע אחד בשני, אנשים שגרים ממש לפעמים באותו בניין על הגבולות וכו', ולכן מאוד מאוד חשוב לנו באמת לייצר את השיח הזה, משני הצדדים שאנשים שמצד אחד מעמיקים במחלוקת, מבינים באמת על מה אנחנו חולקים, על מה אנחנו אולי אף פעם לא נסכים, אבל מתוך זה, מתוך העמקה במחלוקת ובאי הסכמות כביכול, אפשר בהחלט להגיע למה אנחנו כן מסכימים, ומה כן חשוב לנו, כמו למשל, אם שוב בקורונה, ההבנה שאולי לא מספיק בא לידי ביטוי, אבל זה שאין מחלוקת בין חרדים לחילונים על כך שהחיים חשובים, על כך שזה ערך עליון, שחייבים לעשות הכל בשביל לשמור על הבריאות, כשרב כן. חרדי... אומר, זה חטא להתפלל כרגע במניין, לי כאדם חרדי זה וואו לשמוע את זה, אבל זה גם מאוד מאוד מחזק לי, לא רק את הבריאות, גם את האמונה היהודית שלי. כן. יהודה דרורי מבני ברק, תודה רבה לך על המילים החשובות הללו. אנחנו נמשיך את הדיון כאן באולפן, אז באמת מה המסקנות שהגעתם אליהם מתוך הדיונים החשובים הללו? עוד לפני שלב המסקנות, אני חושב שצריך שנייה לעצור ולהתפעם מהתופעה הזאת. ראינו את התמונות במסך של מפגש זום שכולל בתוכו צעירים ומבוגרים, נשים וגברים, חרדים, חילונים ודתיים. אני חושבת שבמובן הראשוני זה קודם כל מוריד מחיצות. יש אנשים שמעולם לא דיברו, לא שוחחו עם בן אדם מהמגזר החרדי לצורך העניין. ויש פה גם דיאלוג שהוא בין דורי, שגם עליו צריך שנייה לשים את האצבע. החוויות הן שונות בין הדורות השונים. והמפגש הדיגיטלי זה מאפשר לאנשים להגיע לסוג של דיאלוג שהם אולי לא היינו יכולים להגיע אליו אם היינו עושים מפגש פיזי. במובן זה אנחנו רואים ברכה בעצם ההזדמנות לדבר, כן? אבל גם אני רוצה, יהודה עלה פה על נקודה, המפגש הזה הוא לא טריוויאלי לאף אחד מהצדדים, כולם צריכים לצאת מאזור הנוחות שלהם. כן. החרדים צריכים לבוא ולהתחבר. זה אגב קצת מזכיר את התקופה של אחרי רצח רבין, היה את מעגלי צו פיוס, אנשים שמו את זה יותר דגש, אולי בשנים האחרונות פחות וחבל. אז אני חושב שאולי גם מעבר לסיפור של המפגש, צריך גם לדבר על היום שאחרי. כל מי שנוכח במפגשים האלה מבין שלא מספיק רק להיפגש ולהכיר וללמוד, אלא צריך להתחיל לעשות יחד. כשאנחנו מדברים על בניית הסכמות, אנחנו לא מצפים שכולם יסכימו על הכל. אבל להסכים על כך שהאתגרים שעומדים בפני כולנו, בימי קורונה וגם בימי שגרה, הם אתגרים משותפים שעלינו
להתמודד איתם יחד כחברה. כן. והעובדה שעל מסך אחד נמצאים כל האנשים שתיארנו, היא כבר מעידה שמוכנים להתחיל לעשות, ולא רק להיפגש, לא רק סביב השולחן, אלא כמו בקבוצה שיהודה מוביל בבני ברק, כמו בקבוצה שרון מוביל יחד עם בצלאל בירושלים, ועוד קבוצות שאנחנו מקיימים ברחבי הארץ, רחובות, יבנה, מודיעין ועוד, כולם רוצים לשנות את פני המרחב הציבורי שלהם, להתחיל לפעול יחד ולבנות הסכמות קונקרטיות, וזה אולי הצעד הבא שאנחנו רוצים להוציא מכל הדיונים האלו. כן, הייתה אולי מחשבה, רון, להביא איזשהו ניצול שואה, לתת עדות, להפוך את זה לסוג של זיכרון בסלון דיגיטלי? כן, אז אנחנו כמובן חשבנו גם על זה. חיברנו בעצם גם טקסטים שהם מניצולי שואה, בין אם זה הרב לאו ואנשים אחרים שמייצגים את כל הצדדים בסיפורים האלה של הזיכרון מכל בעצם המגזרים. אנחנו רצינו ספציפית להתרכז, במובן שיש הרבה זיכרונות בסלון מעולים, רצינו להתרכז בשיח בינינו. אני אתחבר, אני אגיד שאני מאמין שבסופו של דבר לא הכל אוטופי, לא על הכל מסכימים, ממש לא. העניין הוא שברגע שמדברים, אז נוצרת השיח, השפה המשותפת לשיח משותף ולוויכוח באותן מילים. ואז מבינים שלפעמים הפערים לא כאלה גדולים. לדוגמה, בזכר השואה, הציונות החילונית, ולעומת זאת גם הבחירה להקים מדינה יהודית, שאולי תהיה וניסיון שהיא תהיה יותר מדינת הלכה מהצד החרדי, בסופו של דבר המשותף גדול על המפריד, ואויבים שלנו הם משותפים, בין אם זה אויבים מבחוץ והנאצים, בין אם זה בקורונה, שהיא אויבת של כולנו, וכולנו צריכים בסוף להתאחד בשביל להילחם בה ביחד. כן. ואני אומר גם היא אצלנו, היא אגב לא רק אויבת של כולנו, היא גם מייצרת אנטישמיות כלפי יהודים בעולם בעת נכון, הזו. נכון. מארצות הברית, דרך אירופה, דרך, אנחנו נעסוק בזה גם בהמשך. שזה בכלל הזוי, אני לא מבין לגמרי את התופעה ואיך מצליחים להדביק את זה, אבל ברור שהעם היהודי היה ועודנו עם נרדף שמדביקים אליו את הרעות החולות. אני אגיד, יש גם רעות חולות אחרות שאנחנו אצלנו במועצת ההסכמות בשגרה מדברים עליהן, אם זה בדברים העירוניים, אז זה גם האויב המשותף שלנו שהוא הפקקים שאנחנו רוצים לפתור ביחד כולנו. כן. אני חושב שבעת הזאת, שהיא יותר מורכבת, אנשים נמצאים יותר בלחץ, בין אם זה בגלל שהם נשארים בבית, בין אם זה שמקור הפרנסה שלהם הוא בסכנה, כן. הלחץ יכול להיות מאוד מסוכן. וחשוב באמת להתאחד בעת הזו. אתם נשארים איתי, אנחנו רוצים לצפות עכשיו באחת העדויות של אחד הניצולים, קטע קצר וכבר חוזרים. קלטה את שמחה נפשי ובחד, חד, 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 נער אדבסטור היה כל כך שקט ושלב, פשוט התאמם. אי אפשר היה להרגיש ששם טבעו כל כך הרבה אנשים. גורשנו מהבית על ידי הרומנים. בסוכות 41 יצאו שלושה משלוחים מיהודי רדאוץ שבבוקובינה. הגענו לטאקי, זה היה בבוץ ובקורס, ואז העבירו אותנו את אדבסטור. ושם חיילים רומנים ירו באנשים. הדסטור היה מלא דם, העביר אותנו ברפסודות כאלה. היינו נורא דחוסים, פחד אלוהים שלא נדבע, שלא נדפול, לא היה איפה להחזיק. וסבתא מלכה הייתה הקורבן הראשון שנפלה עד בטבעה. הגענו למוגלף, ומשם הריצו אותנו הלאה. הלכנו ברגל עד מקום שקוראים לו קוזמינץ, שם זרקו אותנו לאיזו אורווה. התפשטה מחלת הטיפוס, ומהטיפוס והרעב, הראשון שנפטר זה היה דוד איציק. אחריו נפטרה אחותי בינה, ואני נשארתי עם אמא. והיא לא יכלה לתפקד בכלל, אנחנו שכבנו על הרצפה, עד שלילה אחד
שישנתי על אמי, והיה לי מין הרגל שליטפתי אותה כל הלילה ללחי. ובבוקר קמתי ואין אמא. נפטרה. זה היה קשה מאוד. ילדה בת 8, אני לבד. לקחו אותי לבית יתומים בבוגלף, 8 ילדות במיטה, לרוחב. מי ששכב בקצה, השמיכה לא הגיעה אליו, ככה שכל פעם התחלפנו. עליתי ארצה עם תנועת הנוער גורדוניה. פתאום יש לך צבא משלך, אתה בארץ שלך. אין כמעט ואין מילים לתאר את זה. אחרי מה שאנחנו עברנו. אני באה ממשפחה דתית, התחתנתי עם בעלי בעיר, ואז הקמנו משפחה דתית לאומית לתפארת. ב-2002 קרה לנו אסון. בני אלימלך שהיה ממקימי ישיבת הסדר בפדואל, נהרג בפיגוע. למרות האסון, אני פשוט מאושרת במשפחה שהקמתי. אני לא לבד. נולדו הנכדים ונולדו הנינים, והגענו למשפחה רצינית שכבר כמעט אפשר לקרוא לזה שבט. קלטה את שמורך הנפשי ובחר נכדים. אפשר עוד להמשיך עם הסיפור הזה, אבל אנחנו צריכים להספיק עוד רעיונות במשדר הזה, ומיד אנחנו נגיד שלום לאדם מיוחד, אברהם רוט, שנולד באמסטרדם, שבהולנד, ושרד את השואה כילד, שתי אחיותיו הגדולות ואחיו נרצחו על ידי הגרמנים באושוויץ ובמחנה הריכוז בדכאו. אברהם לחם למען הגברת המודעות בציבור ובממשלה למצבם הקשה של ניצולי השואה בישראל, הקים את החברה להשבת הרכוש היהודי ודאג שניצולי השואה יקבלו החזרים מהכספים שהוחרמו על ידי האפוסטרופוס הכללי. אברהם רוט, רוט, שלום רב. שלום וברכה. רק תגיד לנו אם זה רוט או רוט, שנדע. רוט. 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 השם הוא רוט, זה R-O-E-T, וזה רוט. כן, אז יש לך באמת סיפור חיים מלא תלאות, משפחה שנספתה בשואה, וגם אתה ששרדת את גטו אמסטרדם. כן, אז רק תיקון קל, שתי אחיות שלי נרצחו יחד עם אח מובץ, וגם הסבא נרצח. בעצם רוב המשפחה נרצחו, רק המשפחה הגרעינית, ההורים ושלושה אחים שלי ניצלו, על ידי חסידי העולם, אבל בחלקם גם חסידי עולם שגנבו זה, לקחו הרבה כסף בשביל להסתיר אותנו. כן, ויש באמת סיפור מאוד מיוחד ליהודי אמסטרדם, יהודי הולנד, כי כמעט כל הקהילה שם הושמדה, כלומר, היה שיתוף פעולה מלא של ההולנדים עם הנאצים. אי אפשר, תראי, זה בעיה, אי אפשר לדבר שיתוף פעולה מלא, אבל צריך להבין דבר אחד, בהולנד היהודים חיו בביטחון מוחלט, וזה גם היה מקובל על יהודי גרמניה, שרבים מהם ברחו להולנד בזמן בשנות ה-30. עכשיו, למה בהולנד היה ביטחון מוחלט? לא היה פוגרום בהולנד מעולם, וההיקלטות של היהודים בתוך החברה ההולנדית הדמוקרטית הייתה שלמה. התדהמה בה והאסון בה שההולנדים, הגרמנים, ניצלו יחד עם משתפי פעולה הולנדים רבים מאוד את זה שכולם לא חשבו שהם אזרחים שווים, נדבר שהיהודים הם לא אזרחים שווים, כן. ועשו הכל בכדי שיביאו את המדינה השמאלה, ולכן הקהילה ההולנדית נשארה פחות מ10% מכלל היהודים שחיו בהולנד. כן, נבקש גם אם אפשר לשים את השם שלך על המסך כדי שהצופים ידעו עם מי אנחנו משוחחים. אני רוצה לשאול אותך, אברהם רוט, אתה גם למדת בכיתה עם אנה פרנק, נכון? יש לך תמונה עם אנה פרנק? לא, אנחנו למדנו בכיתות מקבילות, באותו המקום, באותו הבית ספר. היא למדה הומני ואני למדתי ריאלי. והמעניין מאוד, גרנו גם לא רחוק מאיפה שהם הסתתרו ואיפה שהם גרו בתעלות אמסטרדם,
אבל האמת היא שאין לי זיכרון אישי שלה. מה שאני רוצה לומר, אנה פרנק לא הייתה, היא כתבה ודיברה הולנדית מושלמת, כמו שהרבה חברים שלה שבאו מגרמניה וחשבו שבהולנד יצילו אותם, אבל אנה פרנק מעולם לא הייתה הולנדית. הממשלת הולנד סירבה קטגורית לתת להורים שלה ולתת לה אזרחות הולנדית. אפילו זה הגיע למצב שאחרי המלחמה, אחרי שכבר המוזיאון של אנה פרנק, שזה מקום ידוע וכולי, הציעו בפרלמנט הולנדי לתת לאזרחות הולנדית, ואז הם החליטו שזה יחייב אותם לתת אזרחות הולנדית לעוד הרבה מאוד יהודים שברחו, שחיו בהולנד ולא היה להם אזרחות הולנדית, ואז הם קליטו פשוט אי אפשר. ועד היום אנה פרנק היא אזרחית העולם ולא אזרחית הולנדית. אז איך באמת אתה מרגיש היום כשאתה רואה מה שקורה שם באמסטרדם עם התורים, התורי הענק המסתרחים מחוץ לבית של אנה פרנק, מוקד שהפך להיות עלייה לרגל ללא מעט תיירים שמגיעים לעיר? אני מניחה שיש לך יחס אמביוולנטי לדבר הזה. לא, אנחנו עד לשנות ה-90 לא נכנסנו לאנה פרנק, כי היה סילוק גדול בסיפור שלה, זה מה שאני אומר, וזה עדיין מרגז אותי, זה שהם הפכו את זה כאילו היא אזרח העולם, וכאילו היא לא נרצחה בברגן בלזן, אלא שזה חלק מהג'נוסייד, מהשמדת היהודים, מהשמדת העמים. רק בשנות ה-90 שינו את כל המדיניות, אחרי לחץ עצום, שאנחנו היהודים, ובמיוחד אלה שהכרנו את אנה פרנק ואת הבית ספר ואת כל הסביבה, לחצנו שיקיר בכך שהיא יהודיה ושהיא נרצחה. היא אגב הוסגרה על ידי הולנדים, היא נתפסה על ידי שוטרים הולנדים, היא נשלחה לווסטנבורג, שזה מחנה ריכוז הולנדי, לברגן בלזן על ידי רכבות הולנדיות. כל הסיפור של המידה הבאה והיהודים בהולנד היא באמת, כמו שאת אמרת מקודם, סיפור של הגרמנים, אבל ללא עזרת הולנדים זה הייתה בלתי אפשרית. כן, כשגם כאן בארץ אתה ממשיך להילחם למען ניצולי השואה, כלומר לאורך כל השנים נלחמת כדי שתקבלו זכויות, כדי שתקבלו את מה שמגיע לכם מממשלות אירופה. כן, אנחנו התחלנו, הקימו בזמנו הכנסת ועדה לחקירת הרכוש היהודי שנרצחו בידי הבנקים הישראלים. אני השתתפתי בכל המלחמה הזאת, של הוועדה, והוועדה בשיטה של קולט אביטל, ובסוף של דבר החליט ריבלין, המשיום הנתי, שלא להיכנס את הפור אל התפקיד של האזרחים והתקציבות החברה להשתפה, ובאמת התחלנו להעביר מעל 2 מיליארד שקל ולחלק את זה בין התקציבים. כן. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, אברהם, איך אתה מציין את היום הזה, היום בתקופה המאוד משונה הזו שכולנו נקלענו אליה, כשאי אפשר ללכת לטקסים או לקבל אפילו ביקורים? אז אני אגיד לך, באמת, אני מרגיש רע, בגלל שאנחנו התפטרנו בהולנד, וחוזר לכל המלחמה, ההורים ישבו בחדר קטן אצל קוראים פותקים במזרח הולנד, חדר קטן, קטנה שלמה, כל זז מהחדר, לא ירצו מהחדר, וגם אנחנו, האחים, הסתתרנו בכל מיני מקומות ולא יכולים לתת לרחוב, וכאילו כל התקופה הזאת חוזרת אלינו, וההבדל שהיום אין לנו אנשים שרוצים להרוג אותנו, כי יש רק רוצים לעזור לנו להביא דברים הביתה, ואנחנו מטופלים יפה מאוד, וכבר הפעם לא מהנאצים ומהגרמנית או מהמשטרה הגרמנית הולנדית, אלא הפעם זה שכלל
ישראל, זה שחיים בארץ. כן, אנחנו יכולים לראות עכשיו, אברהם, את ה... את ה... באמת את המפגש שהשתתפת בו אתמול בפרויקט זיכרון בסלון של בית התפוצות. הדברים שאתה אומר באמת נכנסים אל הלב, העובדה שאתה לא יכול לצאת החוצה וגם לא יכול לקבל ביקורים, והדבר הזה מחזיר אותך אחורה לתקופות האפלות הללו. האפשרות הזו, לפחות הדיגיטלית, לספר את הסיפור שלך לאנשים, להמשיך את הסיפור היהודי הכל כך חשוב הזה הלאה, לפחות מנחמת במעט? לא יודע אם מנחם, מה שאני יודע, שיש ידע אחד מאוד בתוכי, וזה בגלל הטכנולוגיה, בגלל התקשורת היום המודרנית, בגלל הזום, בגלל הסמארטפונים, בגלל כל הטלוויזיה, אי אפשר למצב של השמדה, לא יהיה עוד מצב באיזשהו עם מוצא תחליט להשמיד עם אחר. אני מאמין שזה לא קיים יותר, אני לא מאמין שזה אפשרי יותר, אבל את רואה עדיין הסכנות במזרח התיכון קיימים, עדיין קיים איראן, אבל אני חושב שמבחינה הזאת אנחנו בטוחים, ואני גם מאוד בטוח שבשבילי או בשביל הנכדים או בשביל הבנים שחיים בארץ, מבטיח להם עתיד של חיים שלווים וחיים בשלום. כן, אמן. אברהם רות, תמשיך לספר את סיפורך, נשלח לך מכאן בריאות ואריכות ימים, ותודה רבה לך על השיחה הזו. גם לכם תודה ולהשתמע. תודה רבה, תודה. וואו, כזה סיפור מעורר השראה, ואנחנו רואים עכשיו שלום לך, ירון צור מבית לוחמי הגטאות. צהריים טובים. אז אתם בעצם בימים כתיקונם עורכים טקס מאוד נכבד ביום השואה, והיום, אתמול, איך זה נראה אצלכם? למעשה, היום בשעה 4:30 נקיים עצרת מקוונת לראשונה בתולדות העצרות שלנו, של המוזיאון והקיבוץ. להזכיר, אנחנו בעצם קיימנו את העצרת הזיכרון הראשונה במדינת ישראל כבר בשנת 1949, ב-19 לאפריל. ובכל שנה מאז הקפדנו לקיים טקס מרובה משתתפים של הרבה מאוד חלקים של החברה הישראלית, בני נוער, שותפים, האזור ורבים אחרים שמגיעים אלינו. השנה, כתוצאה מהמציאות החדשה הזו, אנחנו לא יכולים לקיים עצרת כזו, והחלטנו לא לוותר. בתקופה האחרונה אנחנו כולנו נערכנו, התגייסנו, גם לפעילות מקוונת, זיכרון בסלון מקוון, סדנאות מקוונות, הרבה מאוד אירועים שאנחנו מקיימים במוזיאון. והשיא של התהליך הזה זו עצרת שנקיים היום בשעה 4:30, ישודר בערוץ כאן, ואנחנו מאוד מאוד גאים במערך ובהתגייסות שלנו לתהליך הזה. זה יתקיים היום. כן, אז לפני שנחזור באמת לרעיון איתך, בוא נראה אולי קטע מאיך שהיו נראות עצרות הזיכרון שלכם בשנים קודמות. הנה. חרד ומודאג לעבר השמיים. הירזיבו, הירב גשם, והנה הטקס מתחיל. תור עם ישראל את מיליוני בנף ובנותה שנתבסו וצורפו וחונצו והורלו, נפלו ונגברו חיים. התקדל והתקדש שם הלוחם העברי. אותה המלחמה של הקומץ הקטן עם אגרוף מול טנק, אקדח מול טייסים בשמיים. אותה המלחמה לא יכולה להשכח. אוקיי. כן, ירון, בוא תסביר לנו מה ראינו בעצם. בעצם ראינו את הצילומים של מתוך ההצהרות הראשונות שאנחנו קיימנו, כאמור, מ-1949. ב-1953, שזה היה עשור למרד גטו ורשה, הרי בית לוחמי הגטאות קיים את ההצהרת לראשונה לציון המועד הזה, ה-19 לאפריל, היום שפה פרץ המרד, אז ב-1953 בעצם נוצרה מסכת שאיתה אנחנו הולכים המון המון שנים, חיים גורי הוא זה שיצר את המסכת הזו.
ועם השנים אנחנו הרחבנו את החשיבה שלנו לגבי הנושא של התחיל מגבורה, מרד, מרד מזוין, ומשם התפתח בכלל לחשוב על מהי גבורה ומהי התנגדות בתקופת השואה, בין אם זו התנגדות רוחנית או התנגדות תרבותית או רבנית. יש כמשהו נורא חשוב לדבר על משואה לתקומה, אירועי הגבורה שהיו שם, כלומר לא רק עם כנוע שהובא לקצון הטבח, אלא גם באמת כל סיפורי הגבורה הללו שנורא נורא חשובים לנו כעם יהודי. אני מאוד מאוד מסכים עם מה שאת אומרת, ואולי הייתי רוצה גם להוסיף על כך שמעבר לעניין של להחזיק כלי נשק, אחד מהמנהיגים של המרד הזה, אנטק צוקרמן, וגם אחד מהמייסדים של הקיבוץ, הוא אמר שהמרד הוא בית ספר לרוח האדם. זאת אומרת, העניין הוא לא רק בלהרים כלי נשק, אלא בעצם היכולת של אנשים צעירים, ולא רק צעירים, וחניכי ומדריכי תנועות הנוער להוביל התקוממות כזו אחרי שנים של השפלה, אחרי שנים של קושי מאוד מאוד גדול, בתוך התקופה הזו, להחליט למרוד, זה משהו שאנחנו רוצים לחנך את הדורות הבאים, את העניין של האקטיביזם, מעורבות, ויכולתם של אנשים צעירים להוביל מהלכים כאלה אז, ודרך אגב, גם כוחם של אנשים צעירים, גם בימינו. כן, אני אגב חושבת שיש גם איזה משהו אחר כך, כשהם כבר עלו לארץ, אותם ניצולים גם נשאו על גבם את אותה בושה, כלומר היה ממש מביש לספר מה שעברת, לדבר על זה, כי הם הרגישו שהם עברו איזה משהו לא בסדר, שהם התנהגו לא בסדר, אולי שהם לא קמו, שלא צעקו, שלא עזרו להם, לא הייתה להם גם מדינה אז, אז היה גם איזשהו תהליך פסיכולוגי מאוד גדול שעבר על אותם ניצולים בימיה הראשונים של המדינה. אין שום ספק בכך. במקרה החבורה שהקימה את המוזיאון, החברה הישראלית דווקא כן רצתה לשמוע את הסיפורים שלה, כי היה מדובר בסיפורים של גבורה. מה שאנחנו הבנו עם השנים, שמאוד חשוב להשמיע את קולם של ניצולי השואה באשר הם, לא רק אלה שהיו בפרטיזנים ולא רק אלה שמרדו, אלה בכלל, אלה שיכלו בתקופת השואה לחלוק את המזון שווה בשווה במחנות, אלה שיכלו להקים בתי ספר בתוך הגטאות, רבנים שהצליחו ליצור מניין בתוך הגטו, ועוד ועוד ועוד, אנחנו מאמינים שאלה סיפורים מעוררי השראה. כן. אני לא אשכח את הסיפור של דודי הגדול, אליעזר שרף, זיכרונו לברכה, שהלך לעולמו בשנה שעברה, ולא היה ניצול שואה. שכל משפחתו נספתה בשואה, הוא הגיע לכאן יתום, בלי אחים, בלי הורים, התגייס לשורות הפלמ"ח, שירת את המדינה, והוא מספר שיום אחרי שהוא השתחרר מצה"ל, השתחרר משירות בהגנה, והוא אין לו בעצם איפה לישון, אין לו בית להיות בו, כי הוא הגיע לכאן כניצול שואה יתום. הוא מגיע למשרד הביטחון בסדרות רוטשילד ואומר להם, אין לי איפה להיות, אני ניצול שואה, סיימתי עכשיו את השירות, לאן אני הולך? ואמרו לו, יש לך ספסל פה ברוטשילד, תהיה פה בחוץ. אין לנו איך לעזור לך, וזה הרגע בעדות שהוא מסר ליד ושם, שהוא פשוט פורץ בבכי. כלומר, לאורך כל העדות הוא לא, לרגע לא נשבר, אבל הרגע הזה שבו הממסד הפנה לו עורף, ולא היה מי שידאג לו בעצם, אחרי שהוא נותן כל כך הרבה, זה היה רגע מאוד כואב בעדות שלו, ואנחנו באמת רוצים לשמוע עכשיו עוד איזושהי עדות אחרת. אנחנו עם יוזמה של הליגה נגד השמצה, להנחלת זיכרון השואה. היא מנסה להנגיש את עדויות שורדי השואה לתלמידים בכל רחבי הארץ באמצעות שיחות זום, ואחד הניצולים שמשתתף ביוזמה הזו הוא ישעיהו דויטש, שנולד בהונגריה ב-1927, ולאחר כניסת הגרמנים להונגריה נשלח ב-1944 עם משפחתו לאושוויץ. ישעיהו, שעיהו, אתה איתנו. כן, אתה שומע אותנו? אני חושבת שהוא לא מצליח... כן, שומע. אתה שומע אותנו, אוקיי, שלום, שלום רב. אז... שלום. אז גם לך בעצם יש סיפור לא פשוט מתקופת השואה. אתה ואחיך נלקחתם מאושוויץ לעבודה בפינוי הריסות גטו ורשה, משם הוצעדת בשתי צעדות מוות ושרדת את כל זה, ותודה לאל, והיום אתה כאן כדי... לספר את סיפורך לא רק לנו, לדור הבא, היום, לצערנו, באמצעים דיגיטליים. כן, אני חושבת שהוא מתקשה לשמוע אותנו. כן, אני שומע אותם, כן.
אוקיי. ננסה אולי להגיע אליו, להגיע אליו בטלפון? ננסה אולי להתקשר אליו בטלפון? אתה שומע אותנו, אז נשמח קצת לשמוע על החוויה שלך בשיתוף הסיפור שלך באמצעים הדיגיטליים. איך היה לך שיחת זום? איזה יצא? שעשינו עכשיו, השיחה, שעשית לכל התלמידים. כן. ספר איך זה היה. אני חושב שאני הסיפור סיפרתי לפי שהיה, אמנם לא סיפרתי את כל הדברים שיש עוד מסביבים עוד כמה דברים, אבל עצם העובדה שאני מצאתי עדות ביד ושם והסליץ אותי יומיים, ויש לי גם עדות ביד ושם גם כן, וגם השעות רשמו את זה, וגם יוצא ספר באנגלית גם כן, אז כל הסיפור שלי, וגם בעברית. אז ככה שמה שיכולתי אני עשיתי, וזה עובדות שהיו. עכשיו יש עוד כמה דברים שאפשר לספר, אבל זה לא כל כך העיקר העניינים. העיקר זה שאני השתדלתי להיות חזק, ואני עד היום הזה לא תפס איך בגיל 17 בחולצה כזו יכולת להישאר בחיים. עד היום הזה שכבתי ככה וגם כן לא צריפה יד משוחה ששם שמו, עושו על זה, עושו גג, וכך הייתי צריך לשבת ולשחוף פנימה על מנת לשכב בזה. וגם הגג היה ככה, והיה בחוץ שלי. אני אף היום עומד, אני לא תפס, ואני, בכל זאת, אני מרגיש שיחסית, כמו עוד אחרים, שיכולו, שאני פחות או יותר מרגיש שאני בסדר. אמנם היה לי טיפוס, והיה לי גם כבעיה עם הרגל של העריכה, היה לי ברידים בעיות, שבשך הזמן עברתי גם בבית אחרי המלחמה, ניצוחים בפליטים כמה פעמים. זה הכל היה לי מכל הדברים האלו, בהליכה, והכל. ואיך שנשארתי בחיים, אני פשוט מאוד לא יודע, אנשים בגיל שלי, אפילו יותר מבוגרים, שאיבדו את התקוות ונמאס להם לחיות ברוב גושות, אז באמת לא נשארו בחיים. אצלי היה משפחה, אבא עם שני בנים, אז רב בושה של אבא, ואני אסתכל שאיך הילדים מסתכלים על אבא, מי שהיה אחד המעוברים כאן, כן, אחד המבוססים בכפר שלנו, איך שאיבד את התקוות, והוא נפטר, אחריו ששני הבנים גם כן, היו יותר מבוגרים ממני, ולא נשארו בחיים. ואתה, כן, ואתה באמת התיישבת, כן. כן, כן, אתה באמת התיישבת, שיו, בניר גלים, הקמת שם משפחה, היית ממייסדי היישוב, כן. אני נמצא בניר גלים מ-49, אני בין המייסדים, בין הראשונים שבאנו אולי לראשון להיות כאן לשמור. ואני הייתי באותו תקופה, בזמן דוד יוסף, שלא היה אוכל, אני הייתי אחר כך ממונה לעבוד לעשות קניות בתל אביב ולקלוט כל מיני דברים שלא אפשר לעשות. אז ככה אני קניתי גם סוכר שלא היה, וגם קניתי טיטולים בשביל אנשים שיולדו ילדים, לא היה מספיק נוס, הוא רק הקצבה, והייתי צריך לטפס חמוס, שהיה מוכן למכור לי מהצד, וגם מגבר שאחד הרצפה להגיע הביתה את התינוק, את הבן הראשון, לא מגבר, אז היא הלכה ברחובות, איזשהו יהודי חנות, והיא אמרה, אלי, איך להגיע הביתה את התינוק, אם אתה יכול לתת לי, אז היה לו מגבר ותחת להם, הוא צריך, נתן לחנה את המגבר. אז גם זה כן. אבל זה היה תקופה 49, 50, 51,
אנחנו אפילו הלכנו ברגע בשפת הים לאסוף כל מיני דברים שהים אז לא היה מרחבים כמו עכשיו. כן. היה סוער ואנחנו נזר כחוסה. למשל בצל מצאנו בקבוקים ריקים שלא היה בקבוקים אז. כל הדברים אנחנו אחר כך אכלנו עם זה אכלנו. וגם כאן בחולות אשדוד היו כאן ערבים, גוונים של ערבים בתוך החולות, ואנחנו מצאנו שם וכתבנו ומשם אנחנו התחלנו לחיות לעשות קצת כסף. כן, זה ממש, ממש סיפור של משואה לתקומה, אבל אני רוצה אולי לסיום שאלה אחרונה, רק לשאול אותך איך אתה שורד את התקופה הזו בצל הקורונה, בצל הריחוק החברתי, העובדה שאי אפשר לראות אנשים, לצאת להתכסים? איך אתה מסתדר עם הקורונה? עם הקורונה, ואי אפשר, זה לגמרי משהו אחר. כאן אפשר, מי ששובר על החוקים והדברים, אז זה בסדר, שם לא על החוקים. שם אתה לא עשית משהו לא טוב, אז זה חסרו, אתה לא עושה את זה חסרו. אמרתי בדיוק שהיה בחור שלקח חתך הדבט ושם בנעליים ובערב פולו אותו, הוא עשה סבוטאז'. כאן זה אין דבר כזה, כאן פשוט מאוד אתה צריך לשמור לפי הוראות. ואם אתה שומע לפי הוראות, אז אתה נשאר בחיים בסדר. אומרים ללכת ככה עם המטפחת וללכת שני מטר ולכת כל הדברים, אם אתה עושה לפי החוקים, אז אין בעיות. אז לא יכולים לעשות השפעות, מה שהיה עד מה שיש עכשיו. וגם לאחר, די שמבוגרים נתפסים יותר למחלות האלו, זה משהו אחר שאנשים מבוגרים יש להם כבר, חוץ מזה כל מיני דברים שקועים לבקר, קועים שם, וזה יותר קל להם לתפוס את המחלה. ולכן יש הרבה מבוגרים שנפטרים בשביל זה. כן, ישעיהו דויטש, תודה. רבה לך על הרעיון הזה, ישר כוח, רק בריאות, אריכות ימים, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם. תודה, כן, אז ירון, באמת סיפורים מעוררי השראה, האיש הזה ששרד את כל פרעות השואה, הקים ממש במו ידיו יישוב, עזר לאנשים להתיישב שם מ-49, הקים את ניר גלים, זה הסיפור של העם היהודי בעצם, משואה לתקומה. אני חושב שבכלל, מכיוון שאנחנו נמצאים בעצם כנראה העשור האחרון שעדיין נמצאים איתנו ניצולי שואה, חשוב מאוד לשמוע את הסיפורים שלהם. הם עזרו לבנות את החברה הישראלית, להקים כאן מקומות, יישובים, ויש להם גם תרומה, אני חושב, מוסרית מאוד מאוד חשובה לחברה הישראלית, ברצון שלהם ליצור חיים, ליצור חברה טובה יותר, מוסרית יותר, ערכית יותר. אני חושב שמאוד מאוד חשוב להקשיב למה שיש לניצולי השואה להגיד, כל עוד ניתן להקשיב להם. כמו כרגע, הרעיון שהיה איתו, מקסים. מה באמת צריך לעשות כדי שהדורות הבאים, הדורות אחרינו, כשכבר לא יישארו כאן ניצולי שואה, כשזיכרון השואה יתרחק, איך באמת אפשר לשמר את אותו זיכרון? בשנה שעברה השיקו את הפרויקט המקסים של הסטורי של אווה, שמשך מיליונים בכל העולם לצפות באמת ולחבר אותם לעידן הזה של הסטורי, של הזום, של האינסטגרם. מה עוד נצטרך לעשות כדי שהצעירים יוכלו להבין מה היה כאן? זה הרי משהו שקשה לתפוס כשאתה חי חיי נוחות. הדורות שלנו עוד איכשהו, אתה יודע, שנות ה-80, שנות ה-90, היה כאן קשה. הבנו שהמדינה עוד בחיתוליה, הבנו את הקושי. שמענו את הסיפורים מסבא וסבתא, הילדים של הדור הבא גדלו כבר עם אייפד ואייפון, ואיך מעבירים להם את סדר הגודל של הדבר המטורף שהיה כאן. קודם כל, אני חושב שיוזמות כמו הסטורי של אווה, זה באמת יוזמה מבורכת לנסות ולהנגיש את הסיפור של השואה לדורות שהן באמת דורות של מסכים. אני חושב שזה לא מספיק. אני חושב שקודם כל, מאוד מאוד חשוב שתהיה להם ההבנה הזו, שבאמת, מכאן והלאה, האחריות הרבה יותר מוטלת עלינו לזכור את הסיפור הזה. כשלא יהיה יותר מי שיוכל להגיד, אני הייתי שמה. דבר שני, ואני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, ואת זה אנחנו היום ככה מאוד נדגיש בעצרת שלנו, זה ההבנה שהסיפור הזה הוא רלוונטי לאנשים צעירים היום. הוא רלוונטי במובן, קודם כל, של לדעת מי היה העם היהודי שהיה ואיננו. מה איבדנו שם? האובדן הזה, זה אובדן אדיר
של ציוויליזציה שלמה שהייתה ואיננה, ולעולם לא נוכל לשחזר את זה. זה דבר אחד. הדבר השני, לדעת שמי שביצע את הדבר הזה היו אנשים רגילים, אנשים נורמטיביים, אנשים משכילים. הקלות שבה זה יכול לקרות. דברים כאלה יכולים לקרות, וזה משהו שאני חושב שחשוב שבני אדם יטמיעו בתוכם, בעיקר הדור הצעיר. והדבר האחרון, להבין שהדבר הרלוונטי ביותר זה נושא של חמלה, אנושיות, לראות אדם כאדם. להבין שפה הדבר המרכזי שעבד בתקופת השואה, זה יכולת לעשות דה-הומניזציה לבני אדם, ולהפסיק לראות בהם אנשים כמוני, כמוך. Mm-hmm. וזה היה הפתח שאפשר את הדבר הזה. מה הביא אותך, דרך אגב, לעבוד בבית לוחמי הגטאות? תראי, קודם כל זה מתחיל ברקע המשפחתי שלי, קצת בדומה לשלך, יש סבא וסבתא שהם היו ניצולי שואה, זיכרונם לברכה. זה המשיך מהמקום של תנועת הנוער והמסעות לפולין כמדריך משלחות נוער לפולין. וזה כיום איזושהי תשוקה מאוד מאוד גדולה להעביר את הסיפור הזה לדורות הבאים, על כל מה שמשתמע מכך. אני חושב שאני ואנשים אחרים שעוסקים בתחום הזה רואים בזה מפעל חיים. אני רואה את צוות ההדרכה שלנו שזה משהו שבוער בהם לספר. כן, כל כך, כל כך חשוב, תמשיכו עם העבודה החשובה הזו. ירון צור, מבית לוחמי הגטאות, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה לך.